יש כאן עניין היסטורי מהמצב של הגלות ועד בואנו אנו, אנחנו מדברים על 48. אין בינה לבין החיים כאן, רגע, אני רק רוצה לחזור על מה שאמרת. אין בינה לבין ישראל 2023, דבר וחצי דבר. המגילה הזו גם לא מייצגת, זה מה שהתכוון אילן בומבך, אני לא אמורה להסביר אותו, אבל אני אסביר את הקטע הזה. אני לא חושב שצריך להסביר אותו, הוא כתב, מה שהוא כתב והגיש לבית המשפט, הוא כתב ככה, בדבר חשיבותה של מגילת העצמאות קשה להפריז, זה המסמך ההיסטורי החשוב ביותר של מדינת ישראל, ממשלות ישראל רואות בה את האני מאמין היסודי של מדינת ישראל, ופועלות כל העת להמשך פיתוחה וקידומה של מדינת ישראל, זוכה להוקרה והערכה בכל רוב העם, מבטאת במילים את מימוש חזונו. אבל מול השופטים, הוא אומר שלבי אסור את הרגע, שנייה. אני אשמח להפנות אתכם לסעיף 125 בתשובה. עורך הדין גרבר, אבל בסופו של דבר הוא אומר, נכון, כתבו אותה, אז זה מסמך מכונן. כמו שקהלת כתבו גם עם בומבך. מה זה משנה? מה שהוא מסביר, והוא אמר את זה גם בבית המשפט. יש הבדל בין מסמך משפטי לבין מגילת העצמאות כהצהרה, וככה בית המשפט לאורך כל השנים. רגע, שנייה, אבל אני רק בקורונה, היא כבר בקורונה היא דיברה על דיקטטורה. אני חושב שחלק ממה שאנחנו רואים את החוסר יכולת להבחין בין ההליך המשפטי שמתנהל לבין המחאה. יש פה שני עניינים שונים. אנחנו היום נמצאים בדיון משפטי. דיון המשפטי, השופטים לא יכולים לנהל שם את המחאה. יש הבדל, מי שמצפה מהשופטים... אם אתה חושב שהשופטים מנהלים את המחאה? לא, אני לא חושב, ולכן, אני לא חושב ככה, ולכן, אני חושב שהם צריכים להתמקד בהליך שנמצא לפניהם, הם לא יכולים... והם לא עושים את זה? הם לא יכולים, לא, אני אומר ביחס למה שנשאל פה קודם, הם לא יכולים לפתוח את זה ולדון בכל ההצעות החוק... נציג היום המשיך ביקש מהם כן להסתכל בפרספקטיבה הרחבה, תגיד רגע, מה יקרה עוד בעתיד? טוב, אנחנו חייבים להמשיך. הוא לא משפטי והוא מאוד בעייתי.